אז רק להסדיר את העניין עם התשלום, אוקראינה. כי הצ'ק מאמריקה חזר. ישראל! מה קרה? שרפתי. היו התראות. יש לך לא ורה? בטח. תודה. היא בוערת. למה לא נהרג? די כבר! עם העוד אני צריכה להתמודד! אוקיי. יש לך בגד שניצל? בטח. אין, טחינה? אוקיי. בעצם עזוב, אני כל השבוע במנגלים. חרפרף. אשכנזים. מה חוץ מזה? רבתי עם שכנה. סוריה. איך אתה יודע? מטופלת שנים. לא, אין לה גבולות. היא טוענת שאת לא מכבדת את הגבולות שלה. אני? רוצה לדבר על גבולות? זאת פרוצה לגמרי. זרטטת עם איראן, רוסיה. פתחת רגליים לטורקיה. אל תבוא עכשיו. כולם משתמשות בה. אני מנוע מלהגיב. יש לי את המקורות שלי. מרגלים. אבל היא משתדלת, היא עוברת שינויים. יאללה, פתאום שהיא לא עם איראן. פניי לשלום, גם בי יש צד דרוזי. מה? חברים. אז איך את? שוב תימן העירה אותי ב3 לפנות בוקר. איפה זה פוגש אותך? בנתב"ג. חוטים. מחבל בבימה! התרעת שווא. 40 תלמידים בכיתה. העלאת שכר הח"כים! שביתה אחים שביתה. רחבת תמרור. שריפה אחים שריפה. לי חדר. מה קורה בבי? הוא זר. טוב. הוא נהדר. ירדנה הרן. לה פמיליה. עופר חזה ביד. דתיים, חילונים. אלגותים. הפועל חיפה אימפריה? מה חפותה? תביא את הבגט, אני בוערת. תנפנף אותי. משבר האקלים. הצתות מכוונות. מנג'ור סלומון. דלם זה, תדליק לנסוע. על שבוע יום הולדת. מה צריכה עכשיו? שיחזירו לי את הילדים שלי. טוב, נגמר להם? דקטור זה סריע, אני נכנסת! אני מפרק אותה! לא, לא!